ערב טוב לכולם, מיד נתחיל. ערב טוב. טוב, ערב טוב מיכאל. אוקיי, טוב, אז אני מקווה שכולם הספיקו להיכנס לשיעור בינתיים. אנחנו בשיעור החמישי כבר, נכון? אני זוכר נכון? רביעי, חמישי? בוא נראה. כן, נראה לי שחמישי. הגיוני? כן. שבסמסטר רגיל זה היה השליש הראשון של הסמסטר, בסמסטר הזה אנחנו בעצם באמצע סמסטר. מה שהופך אותו למאוד מאוד מדויק, בואו נאמר את זה ככה. טוב, אני אתחיל רגע בלהזכיר את הדבר שאיתו סיימנו את השיעור שעבר, ואחר כך אנחנו נתקדם הלאה. המטרה הראשונה שלנו היום זה לעשות איזה תרגיל מסכם על הנושא של איגרות חוב, תמחור איגרות חוב ומשך החיים הממוצע של איגרות חוב. ומיד אחר כך נתקדם לנושא שאני מקווה כבר להתקדם איתו היום, כמובן שזה המבנה האיטי של שערי הריבית. אוקיי? אוקיי. שבוע שעבר דיברנו על דורציה או מח"מ, זה שתי השמות בעברית, באנגלית duration, בעברית מח"מ או דורציה. מח"מ זה משך חיים ממוצע, זה איזשהו מדד שהומצא בשביל לתת אינדיקציה, לתוך כמה זמן בממוצע אנחנו נחזיר את הסכום שהשקענו בנכס. במקרה הזה אנחנו בדרך כלל מדברים על הלוואות, איגרות חוב, הלוואות אחרות, אבל זה הרעיון, תוך כמה זמן בממוצע נחזיר את ההשקעה בנכס. בממוצע על פני זמן, זה כמובן, הערך שלו הוא כמעט תמיד נמוך מהזמן עד לפירעון של האיגרת חוב, למעט במקרה של איגרת חוב בלי קופונים, שאז המח"מ הוא זהה לזמן, למשך הזמן של איגרת. אוקיי, אז למדנו על מח"מ, למדנו איך לחשב מח"מ באמצעות טבלה עם כל מיני שלבים, היום נתרגל את זה שוב. וראינו שיש גם כלל אצבע שבעצם משתמשים איתו במח"מ בשביל לתת אינדיקציה לרגישות של נכס לשינויים בשערי הריבית. ראינו שככל שהמח"מ גבוה יותר, הוא יותר חשוף לסיכון של שינוי ריבית. כלומר, כשהמח"מ גבוה יותר והריבית נגיד עולה באחוז, אז מחיר שוק ירד יותר. ככל שהמח"מ גדול יותר, ככה התנודה של המחיר תהיה גדולה יותר. וראינו שזה יוצר לנו בעיות. אם יש לנו עסק שיש להם גם נכסים וגם התחייבויות, שני הצדדים של המאזן, שהם חשופים לשינויים בריבית, אבל המח"מ של צד אחד שונה מהמח"מ של הצד השני, כשיש שינוי בריבית, ההון העצמי של החברה יכול לעלות או לרדת, והסיכון הוא כמובן שהוא ירד בצורה גבוהה, והחברה יכולה לפשוט את הרגל פשוט מהשינוי בשווי הנכסים הלא סימטרי. אז אמרנו, יש דרך פשוטה לשנות את זה, וזה לעשות גידור, על ידי זה שאנחנו משווים את המח"מ של צד הנכסים למח"מ של צד ההתחייבויות. נתנו דוגמה של מוסד פיננסי שיכול לעשות את זה בצד הנכסים. לא שומעים, אני חושבת. אני חושב שכולם לא שומעים.
טוב, שלום לכם. קרס לי המחשב. לא יודע כמה זמן דיברתי לעצמי, אבל זה כנראה היה די הרבה זמן, כי אתם קפאתם לי בתמונה, אז מבחינתי המשכתי לדבר. בואו תספרו לי מה שמעתם בסוף. נתת רק את ההגדרה של... אני לא זוכר. הלחם זהו. מחם זהו. אוקיי, גם על הגמישות, המח"מ כגמישות של... לא, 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 ואמרת שפשוט יש אופציה גידור וזהו. אוקיי, יפה. טוב, נחמד. תראו, אם זה שוב קורה, אז תיתנו לי שוב איזה 2 דקות, אני פשוט אעבור למחשב אחר, בסדר? סוף סוף אין גשם, אז חזרתי למשרד שלי, אבל יופי, נפל לי המחשב. אז רגע, אני פותח שוב את המצגת, ונעשה שיתוף מסך עוד שנייה. אוקיי, אז אנחנו היינו פה. אני הייתי פה יותר זמן ממכם, מסתבר, אבל אנחנו נזרום. אז בקיצור, מה שרציתי להזכיר, זה שהמח"מ מאפשר בעצם לעשות גידור לסיכון הריבית. כלומר, אם יש לי חברה שיש לה נכסים והתחייבויות, אבל עם מח"מ שונה, אז כשיש שינוי בריבית, צד אחד יושפע יותר מהצד השני של המאזן, וזה מאוד מאוד מסוכן לחברה. אז למדנו דרך פשוטה לעשות גידור של הסיכון הזה, על ידי זה שאנחנו משווים את המח"מ של שני הצדדים, של הנכסים וההתחייבויות. אנחנו משווים את המח"מ של הנכסים, כי בדרך כלל זה הצד שיש בו גמישות, כן? משחקים עם הכמות של כל אחת מאגרות החוב, בדוגמה האחרונה שעשינו, בשביל להגיע למח"מ של צד ההתחייבויות, אוקיי? ואז עשינו בדיקה של התיק המח"מ הממוצע של צד הנכסים אחרי השינוי, וראינו שהצלחנו. המשוואה הזאת היא משוואה שעוזרת לנו להבין מה הפרופורציה, ה-weight, המשקל של כל נכס שאליו אנחנו שואפים. אנחנו שואפים ל4, אנחנו רוצים לדעת מה המשקל של כל נכס. עכשיו נעשה תרגיל מסכם שמתחיל מחישוב מחיר, עובר לחישוב דורציה, מח"מ, נראה שימוש בנוסחה שרק הראיתי אותה אבל לא השתמשנו בה, שמחשבת מח"מ לא עם טבלה אלא באמצעות נוסחה, ונעשה בסוף את החישוב הזה, אבל אפילו נעשה עוד חישוב נוסף שעוד לא עשינו. בסדר? זה אמור לסכם את הרבה מהדברים שעשינו מתחילת הסמסטר. אוקיי? אז בואו נתחיל. שמתי לכם באתר גם קובץ עם השאלות, בין היתר שאלת החזרה הזאת, שיהיה לכם נוח לראות את זה מול העיניים, אז תדעו שזה קיים באתר. לא יודע אם יש לי גישה אליו עכשיו, אבל בסדר, אם מישהו רוצה לשים לכם בנוסף את הקובץ, אז הוא נמצא, איפה הוא נמצא? תרגילים לשיעורים, מחר במבנה אתי. בסדר? אז אתם יכולים גם להשתמש בו, כי זה גם עכשיו וגם למצגת הבאה. פשוט התרגילים, שיהיה לכם כל הזמן מול העיניים את השאלות. טוב. אוקיי, אז למי שנכנס עכשיו כי דוקטור דורון העריך את השיעור, הכל בסדר, גם אני ברחתי מהשיעור באמצע וחזרתי. זה לגבי מה שנרשם לי בצ'אט עכשיו. אוקיי, יאללה. לחברה מסוימת, מי שנכנס עכשיו שוב, זה תרגיל סיכום של כל מה שעשינו עד עכשיו, בסדר? לחברה מסוימת התחייבות הנובעת מאג"ח שהנפיקה לפני מספר שנים. האג"ח שהונפקה היא בסך של 100,000 שקלים, ערך נקוב, והיא נושאת ריבית שנתית בשיעור של 10%. הריבית בגין איגרת החוב משולמת בתום כל שנה, ואילו קרן האיגרת תפרע שני תשלומים שווים. הראשון בעוד 2 והשני בעוד 4 שנים.
שיעור התשואה לפדיון בגין איגרת החוב הוא 12%. החברה מעוניינת לחסן את חשיפתה לשינויים בהתחייבויות הנובעים משינויי ריבית, ולאור זאת החליטה לנהל תיק השקעות המורכב משתי איגרות החוב הבאות, ושתיהן פירעון הערך הנקוב בתום חיי האיגרת, ויש כאן פירוט עליהם בטבלה. שתי איגרות חוב, אחת עם זמן פירעון 2 ואחת עם זמן פירעון 10. בואו נזכיר לכם משהו שאמרנו בשיעור שעבר. אנחנו צריכים להתחיל את השיעור הזה, את התרגיל, בלחשב את המח"מ של ההתחייבות. אוקיי? עכשיו המח"מ יהיה איזשהו מספר. בשביל להצליח לחסן את החשיפה לשינויים בהתחייבויות, אנחנו צריכים ליצור מח"מ ממוצע מהתיק הזה. אז אחרי שנחשב מח"מ לאיגרת הזאת ולאיגרת הזאת, אנחנו צריכים לעשות איזה ממוצע משוקלל. לכן לא סתם יש כאן אג"ח אחת קצרה ואג"ח אחת ארוכה. בשביל שנוכל לעשות ממוצע משוקלל, אם שתי איגרות החוב היו עם מח"מ הרבה יותר גדול מהמח"מ של ההתחייבות, זה לא היה עוזר. תכף נבין את זה קצת יותר. טוב, אז אנחנו רוצים לחשב את המח"מ של צד ההתחייבויות, כלומר שתי הבולטים הראשונים בשאלה יעזרו לנו, אחר כך את המח"מ של איגרות החוב A ו-B, ואז לענות על השאלה הכי חשובה, כמה איגרות חוב על החברה לרכוש מכל סוג, כדי לחסן את תיק ההשקעה בפני שינויים בשער הריבית. אז בואו נתחיל. לחשב מח"מ להתחייבות. יש כאן התחייבות לשלם ערך נקוב של 100,000 שקלים, עם ריבית שנתית של 10%. אוקיי? הריבית משולמת כל שנה, והקרן תיפרע בשני תשלומים שווים, הראשון בעוד 2 והשני בעוד 4 שנים. ונותנים לנו גם את הריבית להיוון, שיעור התשואה לפדיון 12%. ואנחנו צריכים לחשב. אוקיי? עכשיו בואו נתחיל בתזרים. ערך נקוב 100,000 מוחזרת בשני תשלומים. אז מה נראה, איך יוחזר האיגרת? מה עם שני זרמי המזומנים של ההחזר? חבר'ה, זה השלב שאתם מדברים או כותבים בצ'אט. שני זרמי המזומנים, סך הכל ערך נקוב 100,000, כמה יחזור בכל אחד מהשנים, שנה 2 ושנה 4? 50-50. נכון. אחרי שנתיים מחזירים חצי, 50,000 חוזר, ואחרי עוד שנתיים מחזירים עוד 50,000. הערך הנקוב מוחזר איפה זה רשום שמחזירים בהתחלה חצי ואחר כך חצי? אוקיי, אז רשום שהיא תיפרע בשני תשלומים שווים. שווים, אוקיי. שווים, בסדר? הראשון בעוד 2 והשני בעוד 4 שנים. אוקיי, מה הקופון הראשון? מה הסכום שלו? בשנה הראשונה או... בשנה הראשונה, אחרי שנה יש קופון ראשון. אז מה הסכום? רק אחוז. 10,000. 10, כ-10,000. נכון, נכון, גם מיכאל וגם עינת, צדקתם 10,000. ריבית נקובה כפול הערך הנקוב, בסדר? יש כאן אג"ח עם ערך נקוב 100,000 שהיא נושאת ריבית שנתית בשיעור 10%. זה במילים אחרות הריבית הנקובה. אז הקופון הראשון הוא 10,000 שקלים. מהו הקופון השני? גם 10. גם 10,000, נכון? תודה קונסטנטין. מה הקופון השלישי? 5. 5. זהו, יפה. רק רציתי לוודא שאנחנו שמים לב. כאמור, דיברתי על זה כבר בעבר, טעות נפוצה, לא שמים לב. גם הקופון קטן אם אני מחזיר חלק מהערך הנקוב. אוקיי? לא לשכוח את זה. ברגע שנותר לי ערך נקוב של 50,000 בלבד, אנחנו משלמים קופון של 10% מ-50,000. הקופונים יורדים ל5,000. קופון 3 וקופון 4. אוקיי? זהו, בנינו את זרם המזומנים, את זה צריך להבין, למצוא את המחיר, ותכף נראה גם איך מוצאים את המח"מ. אוקיי? הריבית להיוון היא 12%, כן? טוב, אז ככה. יש לנו פה טבלת עזר, שאנחנו נוכל להיעזר בה בשביל לבנות את המח"מ. סליחה, כן. גם את המחיר וגם את המח"מ. בנינו את זרם המזומנים, ראינו אותו קודם. והכי מעניין אותנו הסך הכל.
נכון? סך הכל הזרם המזומן, שהוא 10,000, 60,000, 5,000 ו-55,000. בסדר? טוב, עכשיו בואו נבנה את זה בשלבים. כאן אנחנו רושמים את סך הכל התשלום, כן, שזה, אתם יודעים, בואו נעשה את זה ממש שלב שלב. אוקיי. יופי. אז ככה. כאן אני רושם 10,000 בשורה הראשונה. בשורה השנייה אני רושם 60, זה 60K כמובן, כן, ולפני זה. בסדר, בשלישית אני רושם 5K, וברביעית 55K. אוקיי? זה זרם המזומנים. עכשיו אני צריך, בשביל לחשב את המח"מ וגם את המחיר, לעבור לעמודה השנייה של חישוב המח"מ. כאן אני עושה את הערך הנוכחי של כל זרם מזומנים. אז מהו הערך הנוכחי של התזרים הראשון? זה פשוט 10,000 חלקי 1.12, כי זאת הריבית להיוון שלנו, כן? בחזקת 1. נכון? כי יש לנו פה שנה אחת בלבד קדימה. מי כבר חישב? כמה זה יוצא? 8,928. רגע, העלית את הרשע, 8,900? 928. יופי, תודה. יפה. תכף נגיע לשורה, לעמודה האחרונה. בואו, בסדר, את זה אנחנו צריכים להמשיך. כאן יש לנו 60,000, לחלק ל-1.12 בחזקת 2, כי זה התזרים בשנה השנייה, וכמה זה יוצא לכם? 47,831.6. יופי, יופי. אחרי זה בשקף הבא יש לי את הדברים המדויקים, בסדר? אז גם אם אנחנו לא מדייקים, לא נורא. 5,000 לחלק ל-1.12 בשלישית, אני בטוח שכבר הבנתם את הרעיון, נכון? כמה זה יוצא? 3,558.9. יופי. עכשיו אני מקווה, חבר'ה, שאתם מנסים לפחות חלקית לחשב, או לפחות לראות שאתם מבינים את הרעיון. האחרון, 55,000, ואני בכוונה עושה את זה איתכם לאט, כן? 1.12 בחזקת 4, היוון של השנה האחרונה יוצא לנו, כמה, עינת? 34,953.5. זה היה 30, נכון? כן, 34,935.4. סבבה, יופי. יש לנו את זרם המזומנים מהוון. אם נסכום אותו, אנחנו נמצא בעצם את המחיר של האג"ח, כן? כלומר, הסך הכל שלו, שים לנו כאן קו יפה של סך הכל. אולי גם כאן נשים קו יפה כזה של סך הכל. אוקיי, כמה יוצא לנו הסך הכל? אני כבר אצלי גם את זה לחשב. הכל יותר נוח באקסל, 65,271.4. אוקיי, רק שהמספר הראשון היה 90, נכון? 95. 95,271.4. יופי. אני לא זוכר בעל פה את התוצאה, תכף נראה אם צדקנו בול או לא. אבל זה נשמע טוב. אוקיי. מצאנו את המחיר. עכשיו בואו נמצא את המחר. שלב הבא אנחנו לוקחים את מה שכבר... חבר'ה, שאלות עד כאן. עד כאן זה היוון רגיל, כן? לא חידשתי שום דבר מקורסים קודמים. חישוב המח"מ. לכל שורה אנחנו פשוט מכפילים את הערך שמצאנו בזמן, ב-T של אותה תקופה. במספר ההחזר. בסדר? אז יש לנו 1 כפול 8,928, מן הסתם זה לא משתנה, נכון? הלאה, כאן יש לנו 2 כפול 4,783.4.6, כמה זה יוצא? סליחה, מבחינתי יש פה טעות. אצלי היה 47,831, לא 4. אז יכול להיות שאני לא שמעתי, ויכול להיות שיש איזה טעות בחישוב. מישהו עוד בדק, חבר'ה? כן, כן, גם אצלי 1 בסוף. 1 בסוף. 1 נקודה.
לא, נקודה 6 זה אחד- בסדר. 1.6. אוקיי, סבבה, בסדר, תודה. אז כמה זה? זה, מה? 95 משהו, לא? 95, כן. 663.2. יופי. אותו דבר כאן, כן? 3, אנחנו עושים את זה ממש לאט בכוונה, בשביל פעם אחת שתראו, כי זה נגיד הכי מסובך שיש לנו העליון זה 95, 663.2. אוקיי, סבבה. תודה. וכאן יש לנו, כמה זה יוצא? 71? 10,676.7. 7-6 ככה? נכון, נקודה 7. יופי. הלאה, הבא בתור, 4 כפול 34,935.4, יוצא כמה? 139,814 שקלים. יופי. אוקיי, עכשיו הסך הכל של כל מה שעשינו עכשיו, כמה זה יוצא? הרגתי אתכם עם החישוב הזה. $255,081.9. יופי. איך מחשבים את המח"מ? לוקחים את התוצאה הזאת ומחלקים אותה במחיר של האיגרת חוב. כלומר, מחלקים אותה ב-95,271.4. כמה קיבלנו? 2.677. 2.677. אוקיי. עכשיו רק נותר לנו לראות עד כמה אנחנו קרובים לתוצאה שמופיעה בשקף הבא. אבל לפני זה, חבר'ה, שאלות. אין שאלות. אוקיי. אז בואו נראה מה קיבלנו בשקף הבא. 2.68. ולנו יצא כמה? היינו די קרובים, לא? זה תוצאה מאקסל, מעוגלת, מחושבת, בסדר? אני חושב שהיינו די קרובים. יצאנו 2.6. 2.677. אז סבבה, היינו מאוד מדויקים. יפה. אז זה מאקסל מעוגל ומסודר, אבל כאילו בעצם עבדנו ידנית עכשיו והגענו לאותו הדבר. אז תודה רבה על העזרה בחישובים. מה המשמעות של 2.6? המשמעות היא שאיגרת החוב הזאת תחזיר לנו את ההשקעה בה בגובה 95,273 בתוך 2.68 שנים בממוצע. אוקיי? ממוצע על פני זמן, כמובן שבפועל ייקח קצת יותר זמן להחזיר, אבל זה הרעיון של מחר. שאלות? אוקיי. אז זהו, אז ראינו איך מחשבים מח"מ לאיגרת חוב שאין דרך אחרת לחשב חוץ מבטבלה. זה המספר, המח"מ הזה, המח"מ של ההתחייבות, זה המספר שאנחנו רוצים להגיע אליו בצד הנכסים, בשביל לחסן את החברה כנגד סיכונים של שינויים בריבית, אוקיי? סיכון הריבית. בשביל זה אנחנו נצטרך לחשב את המחיר של כל איגרת חוב, לחשב את המח"מ של כל איגרת חוב, ולעשות ממוצע משוקלל כזה שלפיו אנחנו נבין כמה מכל איגרת צריך לקנות בשביל להגיע למספר הזה, 2.68. זה היעד שלנו, אוקיי? עכשיו זה ייקח קצת זמן, אבל בואו נתחיל. טוב, בואו נתחיל באיגרת B, רק בשביל שתראו בעצם את הערך של להשתמש בנוסחה ולא בטבלה. כי איגרת A יש לה רק 2, אז אולי גם טבלה אפשר לעשות, זה לא כזה משנה. אבל איגרת B הייתה ל10 שנים. 10 שנים זה 10 שורות בטבלה, זה מאוד מייגע. ואז כשיש לנו את האפשרות הזאת זה יותר פשוט. מתי אפשר להשתמש בנוסחה? אני מזכיר לכם, רק כשמדובר באג"ח רגילה. אג"ח עם החזר אחד בסוף החיים, אוקיי? אלה הנתונים שלה. ערך נקוב 100. ריבית נקובה 15%. מה גובה הקופון בשקלים? 15. תודה, נכון, 15, קונסטנטין, כן.
10 שנים, כלומר 10 החזרים שנתיים, והריבית להיוון 10%. YTM 10%. אוקיי, זאת הנוסחה לחישוב המח"מ, היא די ארוכה. בשביל להשתמש בה אנחנו צריכים קודם כל לחשב את Y. Y עוד לא התעסקנו בו, זה תשואת קופון. זה מראה לנו מה התשואה שכל קופון נותן לנו בהשוואה למחיר השוק. אוקיי? אז אנחנו צריכים למצוא את Y, ובשביל למצוא את Y אנחנו צריכים למצוא את המחיר. ולכן בשביל להשתמש בנוסחה אנחנו צריכים א', למצוא את המחיר, ב', למצוא תשואת קופון, ואז להציב בנוסחה הזאת, שכל האותיות אמורות להיות לכם מוכרות בנוסחה הזאת, למעט ה-Y, תשואת הקופון. נכון? N זה מספר התקופות, נכון? אנחנו מכירים את זה. מספר הקופון, מספר התקופות, R זה הריבית מה להיוון. זה ה-YTM? זה הריבית לתשואה? זה שיעור התשואה שיעור לפדיון, התשואה. אוקיי. וזאת תמיד הריבית שאיתה אנחנו מהוונים. בסדר? זאת הריבית להיוון, ה-R שבתוך הנוסחה זה, אנחנו שמים בו את ה-YTM, כי זה הריבית שאיתה אנחנו מהוונים. אוקיי? עוד שאלות, חבר'ה, משהו כאן לא מוכר לפני שאני מתחיל? אולי בינתיים כבר התחלתם לחשב, אני לא יודע, אבל... אין, יאללה. חישוב מחיר. אז חישוב מחיר לאג"ח רגילה זה די פשוט, נכון? אנחנו כבר מכירים את זה. יש לנו את הקופון 15 שקלים. אנחנו מכפילים אותו בערך הנוכחי של הסדרה של 10 קופונים, PVFA. כן, 10 קופונים. כשהריבית להיוון היא 10%, אז זאת הנוסחה שאני משתמש בה. מקווה שאתם זוכרים את זה כבר בשלב הזה בקורס. ועוד היוון של הערך הנקוב 10 תקופות לאחור, או 10 שנים לאחור, כי הערך הנקוב יתקבל בעוד 10 שנים. אני מהוון אותו 10 שנים לאחור. זה ההיוון הסטנדרטי של אג"ח רגיל. ואנחנו מקבלים מחיר 130, זה אג"ח מי זוכר אם זה ניקיון או פרמיה? היסטוריה. פרמיה? נכון. נכון, נכון. תודה לשתיכן, נכון. ברגע שהערך הנקוב נמוך ממחיר השוק, יש כאן פרמיה. אנשים מוכנים לשלם הרבה בשביל לקנות את האיגרת הזאת. ולמה? כי האיגרת הזאת נותנת לנו קופון של 15%, והמשקיעים בשוק דורשים תשואה של 10% בלבד. כולם ירצו לקנות את זה והמחיר יעלה. בסדר? זה קצת היסטוריה של משהו שלמדנו לפני 3 שבועות. אוקיי. שאלות. טוב. תשואת הקופון חישבתם אני מקווה כבר? זה אמור להיות חישוב מאוד פשוט עכשיו. מהי תשואת הקופון? אתה יכול להסביר מה זה תשואת הקופון? מה זה כן. בעצם אומר? תשואת הקופון אומרת לנו מהו הרווח שלנו באחוזים בהשוואה למחיר הקנייה שאנחנו מקבלים מכל קופון. חבר'ה, מהי תשואת הקופון? אוקיי, אז יש לי כבר 2 תשובות בצ'אט, תודה לכם. אחת מהן לדעתי קצת יצא משהו שלא תכננתם. זה כבר נראה לי קצת יותר מדויק, נכון? טוב, אז יש לנו תשואת קופון של 11, מקווים ש11.47 או 48, תלוי איך מעגלים. תשואת קופון של בערך 11.5%. אוקיי? זה אומר שכל קופון, הקופון שאני מקבל, נותן לי תשואה של 11% מתוך מחיר הקנייה של 130. זה אגב ממש לא רע, כן? זה תשואה מאוד טובה. זו דרך נחמדה להשוות בין חברות, בין איגרות חוב שונות. כי זה תמיד נותן לי את הקופון ביחס למחיר הקנייה. אז זה מדד מאוד טוב להשוואה בין איגרות חוב. זה ככה ברמה הפרקטית מעבר לתרגיל. אוקיי, ועכשיו כל מה שנותר לנו לעשות זה להציב. עכשיו תראו, כשתעבדו עם זה בבחינה, אני ממליץ לעשות את הדבר הבא. כשאתם מחשבים את זה, זה לא משנה אם באקסל או לא באקסל, כי כבר דיברנו על זה
כשהראיתי לכם באקסל, לחשב בנפרד מה הערך של הדבר הזה, ולשמור אותו בצד. למה? כי כאן הוא חוזר על עצמו, אותו דבר בדיוק. ואז אתם חוסכים זמן, אתם פעם אחת מחשבים, וחוסכים לכם זמן. זמן הוא מרכיב יקר בבחינה, אז זה לא משנה איך אתם עושים את זה, בסדר? מחשבון פיננסי, לא מחשבון פיננסי, גם במחשבון פיננסי אתם יכולים לעשות את זה, כשאתם שמים בזרם מזומנים, במקום 15, תשימו 1, אתם תמצאו את הערך של זה, של ה-PVFA. אז פשוט יותר יעיל לעבוד. בסדר? אוקיי. ואז כל הנוסחה כאן תהיה הרבה יותר קצרה. כי כבר חישבתם את המרכיב הזה שלוקח הכי הרבה זמן לחשב. בכל מקרה, אם חישבתם כבר את זה, ותשימו לב שהחלק הזה גם חוזר על עצמו פעמיים, הנוסחה יכולה להיות יחסית קלה לחישוב. למרות שהיא ארוכה. טוב, וקיבלתי מח"מ 6.28. אני יכול לבדוק את עצמי. זאת איגרת חוב שמשלמת קופונים והיא ל10 שנים. המח"מ יצא יותר קטן מ10, זה טוב. אם היה יוצא 10 או יותר, זה אומר שלא חישבתי נכון. כי המח"מ חייב להיות קטן יותר מהערך הנקוב, כשהאג"ח משלמת קופונים. לא, סליחה, מהשנים לפירעון. שאלות? טוב, אז האיגרת הזאת בממוצע 6.28 שנים תחזיר את ההשקעה שהושקעה בה, את ה-130.72. אפשר להתקדם, חבר'ה? אני לא רואה אף לא בראש, אז אני מתקדם הלאה. אג"ח B, אותו הסיפור. כאן אגב זה קצת מיותר להשתמש בכל הדברים האלה, אפשר פשוט לעשות טבלה של 2 שורות. אבל אם אתם רוצים, אפשר גם ככה, זה לא באמת משנה. אתם רוצים לנסות לחשב לבד רגע? יאללה, בואו תיקחו, כן. יאללה, בואו תתנו לכם איזה 3-4 דקות, מי שממש ממש לא בא לו לחשב ורוצה לחכות למבחן, שילך לעשות לו קפה. ממש לא ממליץ לחכות למבחן, אבל תעשו מה שאתם רוצים. צאו לדרך. ומי שצריך רק את העזרה במה שכתוב למעלה, בלהבין, אז B זה הערך הנקוב, RB זה הריבית הנקובה, זה כפול זה נותן את הקופון. קופון הוא 5 שקלים. וזאת אג"ח לשנתיים, ו-YTM זה ריבית להיוון. זה ה-R להיוון. בסדר? מעבר לזה אתם לבד.
מתחילים עוד דקה, אז מי שהלך להביא לו קפה, אז תתחילו להתיישב. אוקיי, יאללה. אז נתתי לכם הרבה זמן, אני חושב שזה היה מאוד חשוב לתרגל את זה, אני מקווה שלא שיממתי יותר מדי את מי שפחות מתאים לו לתרגל, בואו נעשה את זה. אג"ח לשנתיים, המחיר שלה הוא 91.32. זוהי אג"ח בניקיון, הערך נמוך מהערך הנקוב. למה זה קרה? כי האג"ח הזאת מציעה קופון של 5%, בעצם ריבית של 5% לשנה, אבל המשקיעים בשוק דורשים 10% לשנה. לא מרוצים. אף אחד לא יקנה אותה עד שהמחיר יתחיל לרדת. אז הוא יורד ל-91.32, ואז המשקיעים מקבלים את ה10% שלהם. זה אג"ח בניקיון. תשואת קופון היא קצת פחות מ5.5%. לא כזה להיט. כלומר, לעומת המציאות זה בסדר, כן? לעומת האג"ח השנייה, לא משהו. והמח"מ הוא קצת פחות מ2, וזה בסדר, זה צריך להיות פחות מ2, כי זאת איגרת חוב לשנתיים. והיא לא, איגרות חוב קצרות, בדרך כלל המח"מ הם לא הרבה יותר קצרים ממנו. עכשיו, ראיתי שלא מעט תשובות כאן בפורום, ותשובות נכונות, אז כל הכבוד למי שרשם, וגם למי שהתאמץ ועשה למרות שהוא לא רשם. אבל סחטן מרינה, ויולטה, מיכאל, ועינת, מיכאל, סליחה. סחטן. שאלות, חבר'ה. אוקיי, טוב. יש לנו את המח"מים. מח"ם אחד זה 1.95, המח"ם של האיגרת השנייה היה 6 נקודה משהו, ואנחנו צריכים לעשות איזשהו בלנס בין שניהם בשביל להגיע למח"ם שהוא מח"ם היעד שלנו, ומח"ם היעד שלנו היה 2.68. בסדר? זה המח"ם של ההתחייבות, 2.68, חישבנו אותו שם בעבר עם טבלה. עכשיו צריך לדעת כמה מתוך כל איגרת חוב צריך, בהתחשב במח"מים שלה. זאת הנוסחה של המאמין. אפשר עם WA ו-WB, לא נוח להשתמש בזה, הרבה יותר נוח להשתמש בדבר הזה. WA כפול המח"ם של A, ועוד 1 פחות WA כפול המח"ם של B, אז אנחנו מציבים את המח"מים. מה זה ה-W? אני לא זוכרת. W זה המשקל, בעצם ה-weight. המשקל, אוקיי. בסדר, משלימים ל-100 בסך הכל, ל-1, נכון? כי אנחנו בעשרוני, כן? הם משלימים ל-1. אז המשקל של A כפול המח"ם של A, ועוד 1 פחות המשקל של A, או במילים אחרות המשקל של B, כפול המח"ם של B, צריך לתת לנו את המח"ם של צד ההתחייבויות, 2.68. עכשיו, לפתוח סוגריים וזה, אתם יודעים, אני סומך עליכם, יוצא לנו בגדול 4.331 WA שווה 3.6, ובסופו של דבר WA שווה 0.831. עכשיו, אצלנו, הנוסחה הכללית זה WA ו-WB. אצלנו היה לנו אג"ח א' ואג"ח ב', בסדר? או אג"ח 1 ואג"ח 2, לא חשוב. תציבו הנתונים הרלוונטיים. אם יצא לנו ש83% מהכסף צריך להיות באג"ח א',
אז היתרה, 16.9% יהיה באג"ח ב'. אוקיי? עד כאן, אתה יכול לחזור על זה בבקשה? על המשפט האחרון? כן, בעצם אנחנו גילינו ש-WA שווה 0.831. מה זה אומר? זה אומר ש-83.1% מהכסף, מהשווי של תיק הנכסים צריך להיות באג"ח A. אג"ח א', נכון? קראנו לאג"ח א', אני זוכר. היתרה, כלומר 16.9%, יהיה באג"ח B. בסדר? עכשיו, השאלה היא 83% ממה ו-16.9% ממה. התשובה לזה היא שאם אנחנו רוצים לבנות תיק נכסים ותיק התחייבויות שהם שווים, אנחנו צריכים את הסכום של תיק ההתחייבות לעשות גם בצד הנכסים, אוקיי? אנחנו לפני 4 שקפים בערך מצאנו שהשווי, המחיר של איגרת חוב, צד ההתחייבות הוא 95,273. שעשינו את הטבלה הארוכה, שחישבנו את המחיר, אוקיי? 95,273. זה צריך להיות סך הכל השווי גם של צד הנכסים. בסדר? נכסים והתחייבויות, שווי זה ומח"מ זה. ככה אנחנו מגיעים לגידור. אוקיי. אז אם אנחנו צריכים להגיע ל-95,273, ואנחנו יודעים שהפרופורציה ב-A היא 83.1% מתוך הסך הכל, אז זה אומר שבאג"ח A צריך להשקיע 79.172 שקלים. אוקיי? V0 זה פעם ראשונה שאתם רואים, זה בעצם השווי של הסך הכל שווי של צד ההתחייבויות. אני מניח שזה V obligation, אני לא זוכר מה היה השיקול, או שזה V בזמן 0, אני מניח שרשמתי בגלל אחד מהשניים האלה. טוב, עד כאן בעצם ראינו גם בתרגיל בשיעור שעבר. מה שלא ראינו בשיעור שעבר, זה שאלה אני חושב מאוד רלוונטית, כמה יחידות מתוך אג"ח A אנחנו צריכים לקנות בשביל שיהיה לנו 79,172 שקלים באג"ח A. ואת התשובה לזה מוצאים על ידי חישוב די פשוט. לוקחים את סך השווי שצריך להשקיע באג"ח A, מחלקים במחיר של איגרת חוב אחת. מצאנו אותו 91.32. ונגלה שאנחנו צריכים בערך, זה מעוגל ליחידות, כן? בערך 867. עכשיו אני לא זוכר, בואו רגע נחשב בדיוק. כמה יצא בדיוק? 79,172. חלקי 91.32, יצא לנו 866.97. אי אפשר לקנות 866.97 איגרות חוב. אפשר לקנות 867 איגרות חוב. נכון, איגרות חוב קונים ביחידות שלמות. בסדר? אז אתם מעגלים ליחידה הכל. טוב, שאלות. אוקיי, את אותו דבר עושים לאג"ח B. חבר'ה, כמה כסף יושקע באג"ח B? תבואו על זה רגע, כמה כסף יושקע באג"ח B? 0.169 כפול 95,273. מעולה, או לחלופין 95,273 פחות 79,172, שתי הדרכים יעבדו, כן? כן. בסדר? תודה, בואו נעשה את זה. רגע, יש לי שאלה. כן, ה-NA, מה זה אומר? זה יחידות של אג"ח שאני צריכה לקנות? נכון, היי, צודקת, לא אמרתי, אין זה המילה number, אוקיי. זה פשוט היחידות של אג"ח A. אז שוב, אני עושה 95,273 זה השווי של תיק ההתחייבות. אני צריך באג"ח B שיהיה לי 0.169, כלומר 16.9% מסך הכסף, כלומר 16,101.131. כמה יחידות של אג"ח B נקנה? נצטרך לחלק את זה במחיר של אג"ח B. מי זוכר? זה היה איזה 130 ומשהו, לא? 130 נקודה... למי יש את זה כבר בחישובים? בלי שאני אעבור 130.72.
תודה רבה, מיכאל. אז חילקתי את ה-16,101, שזה סך ההשקעה מאג"ח B, במחיר של אג"ח B 130, וקיבלתי שצריך 123 יחידות נקודה 17. אני מעגל ליחידה הקרובה. בואו נראה מה יצא לנו כאן, הופה. בסדר? כאן יש לנו 122. למה? מה זה שונה? כאן, משום מה רשמתי במקום 9, רשמתי כאן 8, כנראה הגלתי לא נכון. אוקיי, אז זאת טעות שלי, היא בשוליים, לא יגרום לכם לטעות בבחינה, אבל אני כאן בהחלט הגלתי לא טוב. אוקיי, אז במקום 123, 122 יצא יחידות. טוב, עוד שאלות, חבר'ה. אוקיי, אז מה עשינו? היה לנו התחייבות בשווי 95,273,000 שקלים. המח"מ של ההתחייבות היה 2.68. אנחנו בנינו תיק נכסים משתי אגרות חוב, אג"ח A ואג"ח B, באותו שווי, 95,273. ודאגנו שהמח"מ יהיה גם אותו דבר, 2.68. על ידי זה שקנינו כמות מסוימת מ-A וכמות מסוימת של B, התיק נכסים שלנו הוא עם מח"מ זהה. עכשיו, אם הריבית תעלה באחוז, 2%, 3%, או תרד, הנכסים וההתחייבויות ישתנו, המחיר ירד או יעלה, אבל הם ישתנו בדיוק, לא כמעט אותו דבר. אנחנו לא צריכים שהגידור יהיה מושלם, אנחנו צריכים שלא נהיה חשופים לשינויים גדולים, אוקיי? זה הרעיון. עכשיו, בשביל שתאמינו לי, גם עשיתי טבלה של צד הנכסים מול צד ההתחייבויות, ובדקתי מה קורה כשהריבית משתנה. הריבית להיוון משתנה. אוקיי? אז באמת כל פעם העליתי או הורדתי אותה באחוזים, וראיתי, הנה נקודת ההתחלה. כן, זה ב-95.27, בסדר? לפי ה-12% של צד ההתחייבויות. ועכשיו התחלתי לשחק בריבית להיוון, וראיתי שגם הנכסים וגם ההתחייבויות זזים באותו כיוון, והם זזים כמעט אותו דבר. כלומר, אם זאת הייתה נקודת ההתחלה שלנו, אז אחרי ששיניתי את הריבית, העליתי אותה ל-14%, ההתחייבויות ירדו והנכסים ירדו, אבל אין ביניהם הבדל גדול. 100-200 שקלים זה לא מעניין אותי, זה לא מטריד אותי כחברה. בסדר? וזאת דוגמה. מה שאתם רואים כאן אגב זה את השווי של כל אחת מהאגרות חוב בנפרד, ואת הריבית להיוון שלהם. כי הריבית להיוון שלהם הייתה שונה מהריבית להיוון של ההתחייבות. אבל זה כבר ברמה הטכנית. אני לא אבקש לכם לעשות את זה במבחן, כן, אם זה מטריד אתכם. זאת הייתה רק דוגמה להראות שבעצם הדבר הזה באמת עובד. שאלות? אוקיי. זה משהו שעושים אותו גם כאילו במציאות. אוקיי, אז במציאות זה נראה לי הזוי קצת. אוקיי, אז זה נורא תלוי, תראו. אם יש לכם חברה מאוד מאוד גדולה, בסדר? ולחברה הזאת יש התחייבויות שהיא לא יכולה לפרוע אותה. היא יכולה לשחק עם צד הנכסים. במציאות, סיכון הריבית, שאנחנו עכשיו גידרנו אותו עם מח"מ, הוא רק אחד מהסיכונים שחשופים. נכון? סיכון הריבית זה סיכון שוק מסוג מסוים. יש עוד הרבה סיכונים נוספים. מתחשבים גם בסיכון הריבית, אבל כמובן שלוקחים בחשבון גם סיכונים נוספים. מוסדות פיננסיים כמו בנקים יכולים לעשות גם את זה עד רמה מסוימת, אבל הדבר הנוסף שהם עושים, כי כמו שאמרת, לא מגיעים לרמות איזון כאלה, משתמשים בנגזרים פיננסיים, ספציפית בנגזר שקוראים לו סוואפ, שבו מחליפים את הסיכוני ריביות בין שני גופים. אחד חשוף יותר לעלייה בריבית, השני חשוף יותר לירידה בריבית, זה פשוט מחליפים התחייבויות לתשלומי ריבית. ויש חוזים כאלה גם ל10 שנים. אז זה כלי נוסף, אבל בהחלט כנקודת בסיס זה משהו שחייבים לשים לב אליו. בחברות, אם יש לנו תיק השקעות גדול בצד הנכסים וגם צד התחייבויות עם חשיפות לריבית, אנחנו חייבים לקחת בחשבון גם את עניין המח"מ. כן, בהחלט כן. אוקיי?
שוב, במציאות, את יודעת, אני מלמד, כל פעם אני מבודד מרכיב, בשביל... ככה אני... עוד שאלות, חבר'ה. יאללה, מצגת 4. טוב, יש לנו חצי שעה, אנחנו כמובן רק נעשה חלק ממנה, אבל גם משהו. במצגת 4 אני רוצה לדבר איתכם על המבנה האיטי של שערי הריבית. לפני שאני אדבר על מה עושים את זה ולמה. בסדר? בואו רגע נראה סתם קצת כתבות שאספתי. זה מלפני שנתיים וטיפה. פעם ראשונה מדברים על זה שאנחנו במצב קיצוני. Consumer Price Index, האינפלציה תכלס, מגיעה לרמה הכי גבוהה ב-31 שנים בארצות הברית. כן? אג"ח מדינת ארצות הברית מגיבות מיד, ו-10-year treasury זה בעצם אג"ח ממשלתי ל10 שנים, עלה ל9%, שזה מאוד מאוד גבוה. זה אג"ח לא צמודה למדד. כלומר, מי שקנה אז איגרת חוב של ממשלת ארצות הברית ל10 שנים, בעצם קיבל, לא, סליחה, זה טעות שלי. כמובן, כשאני מדבר ותוך כדי זה נראה לי הזוי מה שאמרתי, זה כמובן לא נכון. האגרות חוב עלו לתשואה של 1.56%. זה שיעור השינוי. אם הם היו נותנות 9% אג"ח של ממשלת ארצות הברית, הייתי ישר שם את כל הכסף שלי שם. לא שמתי כנראה את הסיבה. תשואה של 1.56%, זה מה שהם נתנו אז, וזה באמת מתחיל להיות משמעותי. אנשים מצפים לאינפלציה מאוד גבוהה לאורך זמן. נלך שנתיים קדימה. זו כתבה מלפני שבועיים וקצת. אוקיי? Higher than expected December inflation reports, שזה המקביל ל-CPI, ל-Consumer Price Index, ומה קורה בעקבות זה. אז קודם כל, התשואה לאגרות חוב של ארצות הברית, קצת ירדה, אבל תראו איפה היא נמצאת כבר. 4%. אוקיי? וזה, אחרי שהאינפלציה, אני מזכיר לכם, כבר מתחילה לרדת, אני מניח שאתם קצת בקיאים, נכון? היינו בפיק של אינפלציה, ואז התחלנו לרדת, אנחנו במגמה של ירידת אינפלציה עכשיו. היו כאלה שלא האמינו שזה יקרה כל כך מהר, אבל זה קורה. אז עכשיו יש קצת שינויים. שימו לב למשהו אחר. האגרות חוב הממשלתיות לשנתיים נסחרות בתשואה גבוהה יותר, לעומת האגרות חוב ל10 שנים. אוקיי? איך זה הגיוני? הרי הסיכון יותר גדול ככל שהאג"ח הוא לטווח יותר ארוך, לא? ככה אני תופס את זה. אז איך זה הגיוני שהאג"ח לשנתיים הם עם תשואה יותר גבוהה מאג"ח ל10 שנים? מה קורה כאן? מישהו רוצה לתת איזה רעיון? זה נורא מבלבל. טוב, אז אחרי שנסיים את המצגת הזאת, אתם תדעו לענות. מה שקורה כאן זה ציפיות. הציפיות של השוק למה שעומד להיות. מה תהיה הריבית בתקופה הקרובה, נגיד בין עכשיו לעוד שנתיים, או בין עוד שנה לעוד שנתיים, ומה יהיו הריביות בין עוד שנתיים ל3 ול4 ול5 ול10. למשקיעים יש ציפיות. הציפיות מכתיבות את הנכונות שלהם להשקיע ואת התשואות שהם מצפים לקבל. וזה מגולם בריביות שאנחנו רואים באגרות החוב. אוקיי? יכול להיות מצב שבו יש אגרות חוב לשנתיים שהתשואה עליהם יותר גבוהה מאגרות חוב ל10 שנים, למרות שזה אג"ח ממשלתי, כן? אני אמור לראות איזשהו שינוי של עלייה. לאור מה שאמרתי, אתם מתחילים להבין איזה שהם ציפיות יש כאן? בואו ניתן לכם רמז לגבי האינפלציה, מה עומד לקרות? יכול להיות שהם מצפים שהאינפלציה תרד עוד, ואז כאילו זה פחות שווה, כי הריבית תרד קצת. לא יודעת, סתם אני זורקת רעיון. אוקיי, אז בעצם אומרים, תראו, האינפלציה תהיה כאן בשנתיים הקרובות, ולכן הריביות עדיין יהיו גבוהות בשנתיים הקרובות, כי כשהאינפלציה גבוהה צריך להשאיר ריבית גבוהה בשביל להילחם באינפלציה, ובטווח הארוך האינפלציה תרד והריבית תרד. לכן באג"ח ל10 שנים שלוקחת את הממוצע, ולוקחת בחשבון שרוב השנים הריבית והאינפלציה יהיו נמוכות, אני אראה
שהאינפלציה סך הכל בממוצע נמוכה יותר, שהריבית סך הכל נמוכה יותר מהריבית הממוצעת של השנתיים הקרובות. דבר כזה יכול לקרות. אבל אלה שתי נקודות שאם נחבר לא רק 2 ו10 שנים, אלא רק שנה, 2, 3, 4, נעשה את כל הצורות האלה, נקבל עקום. לעקום הזה יש שם ומקבלים ממנו הרבה מידע. מידע ישיר ומידע עקיף שהוא אפילו יותר חשוב. אוקיי, הישיר קוראים לו ריבית ספוט, והעקיף קוראים לו ריבית פורוורד, שהוא ממש מלמד אותנו מהם הציפיות של השוק, למה יהיה הריבית בין עוד שנה נגיד, לבין עוד 3 שנים, ולא רק מהיום. וזה המידע שאני רוצה שאנחנו נלמד להוציא במצגת הזאת, וכאמור לעולם תוכן הזה קוראים המבנה ה-IT, F מבחינת זמן, של קום הריבית. עוד משהו מלפני, מה זה, מנובמבר, כן, תראו מה קורה כשיש הפתעות באינפלציה, כן, ממש רואים תנודות חזקות באג"ח ל10 שנים. זה בטווח קצר. אולי פחות חשוב לנו עכשיו. טוב, אז בואו נתחיל לסדר את זה. באנגלית, term structure of interest rate, בעברית המבנה ה-IT של שערי הריבית. הוא בעצם מציג לנו את ההשתנות של שערי הריבית על פני הזמן, בנקודת זמן מסוימת. אנחנו בודקים מההווה את העקום לעתיד, מתוך זה אנחנו נלמד גם על העתיד, עד עתיד רחוק יותר, אבל אנחנו בונים את העקום מהיום. לעקום קוראים עקום התשואה, או באנגלית yield curve, ושתי נקודות ממנו לדוגמה במציאות בעצם ראינו כאן, בשקף הזה. בסדר? זה לא בדיוק, אנחנו נלמד למה זה לא בדיוק קצת בהמשך, אבל נותן תחוש. טוב. בשביל לבנות את העקום אנחנו צריכים ריביות ספוט. את העקום בונים באמצעות ריביות ספוט, שעוד לא למדנו מה, זו פעם ראשונה שאנחנו נתקלים בהם. אז ספוט זה שיעור הריבית המיידי, לכן קוראים לו ספוט, בנקודה הזאת. במונחים שנתיים, בהלוואות בהן ההחזר של הקרן והריבית, מתבצעים בתשלום אחד בעתיד, אבל רק אחד. כלומר, אם יש לי אג"ח 0 קופון, בדוגמה הקלאסית בארץ זה מק"מ, אז התשואה עליו זה הספוט. למה? כי החזר הקרן והריבית מתבצעים בתשלום אחד. אוקיי? לפעמים משרד האוצר מנפיק אגרות חוב ללא קופונים, גם לתקופה של 2 נגיד, אז עם זה אפשר לחשב ספוטים. כי כאן אין לנו קופונים, החזר יחיד בסוף. אוקיי? זה ספוט. וזה מחליף לנו את ה-YTM. כלומר, הוא יהיה מקביל לשיעור התשואה לפדיון, והוא בעצם זהה ל-YTM של אג"ח, כשמדובר באג"ח 0 קופון. אבל רק במקרה הזה. בכל מקרה אחר, הספוט וה-YTM הם שונים. רק באג"ח 0 קופון זה אותו הדבר. בסדר? טוב, אגב, המצגת הזאת גם מופיעה כבר באתר. אם אתם מחפשים אותה, אם מישהו לא שם לב שהיא שם. אפשר להעביר מצגת, חבר'ה? לא ראיתי, לא, אז נעבר. טוב. עד היום בעצם הבנו ב-YTM, ואנחנו הנחה סמויה שכולם מניחים אותה לצורכי נוחות, אבל היא לא נכונה, וההנחה הזאת היא שהעקום התשואה הוא שטוח. כלומר, שלא יהיה מצב כמו שראינו בדוגמה מהכתבה, שאני רואה לשנתיים 4.25 ול10 שנים 3.90. עקום שטוח זה אומר שזה תמיד יהיה נגיד 3.90 לאורך כל השנים. אוקיי? וכמו שאתם בטח מתחילים להבין אפילו מהדוגמה שראינו, זה לא נכון. במציאות זה לא כך. למה משתמשים בזה? כי זה נוח. לכן עושים בזה שימוש. האם זה נותן הטיות מאוד גדולות בתשובות? לא תמיד. תלוי. טוב, איך מוצאים ספוט? מוצאים ספוט על ידי היוון של זרם המזומנים, כי זה אמור, כאמור, זרם מזומנים אחד בעתיד, נכון? זה אג"ח 0 קופון. זרם מזומנים אחד בעתיד, שאני מהוון אותו באחד מאוד הספוט. אוקיי?
ועוד מעט נראה איך אנחנו משתמשים בזה אפילו כשיש לנו דברים יותר מורכבים. לא רק קופון אחד, אלא יותר. אבל הסיפור החשוב הוא שאם אנחנו יודעים את הספוט, זה מאפשר לנו לתמחר אגרות חוב. אנחנו מתמחרים אגרות חוב על ידי היוון של כל תשלום בריבית המדויקת שמתאימה לו, ואנחנו נשתמש במשפט הזה, אוקיי? למה משתמשים בדברים האלה בשוק, בספוטים ובפורורדים? הספוטים עוזרים לנו להבין תחזיות, ציפיות של משקיעים. אחרי זה כשנלמד גם על פורורדים, הם יעזרו לנו לקבל החלטות על מתי כדאי להנפיק הלוואות ואגרות חוב, מתי לקחת הלוואה. זה נותן מידע משמעותי וחשוב. טוב, אנחנו מיד עוברים לתרגולים כאלה. בואו נתחיל. מקם לשנה, אג"ח 0 קופון, אמרנו שזה טוב לנו, שזה 0 קופון. ככה מחשבים ספוט. נסחר במחיר 92.59 שקלים. אג"ח לשנתיים עם ערך נקוב 100, וקופון שנתי של 10%, נסחרת במחיר 100.17. כאן כבר יש קופון באג"ח הזאת, זה לא טוב לנו. נצטרך איכשהו להתמודד עם הדבר הזה. כי אנחנו צריכים אג"ח בלי קופון. Okay? מה ריבית הספוט לשנה, מה ריבית הספוט לשנתיים, ואיך תראה הנוסחה לחישוב ריבית הספוט ל3 שנים, לאג"ח דומה ל3 שנים, עם קופון שנתי של 10%. טוב, אז בואו תזכרו את הנתונים, אוקיי? מי שרוצה לצלם אותם זה גם אפשרות, יש את החוברת הזאת כמובן גם באתר, אבל בואו נתקדם. אנחנו מתחילים קודם כל עם הספוט של המקם. אז יש לנו מקם לשנה במחיר 92.59. אולי אתם יכולים להגיד לי מה המחיר שלו? זוכרים את הנוסחה? בואו אני אזכיר לכם כללית, בסדר? למרות שלמדנו את זה. ערך נוכחי, ערך עתידי, 1 ועוד הספוט, בחזקת התקופה. אוקיי? מה הערך העתידי של מקם תמיד? זוכרים? 100. 100, נכון. מה הזמן שלנו עם איזה מקם לשנה? T שווה? אז 1. T 1. שווה 1, נכון? תהיו בשנים הרי, נכון? זהו. PV יש לנו 92.59, זה המחיר שוק. וחלצים את הספוט. עכשיו בואו אני אחסוך לכם רגע קצת עבודה, את כל העברת אגפים. בסדר? תראו איזה כיף. כבר עשיתי לכם את זה, תחשבו את הספוט. תסתכל איזה תשובה בצ'אט. הרגיש שחישבתם. אוקיי. טוב, אז תודה למרינה ועינת. תראו, זה בעצם 100 חלקי 92.59 פחות 1. כן, זאת התוצאה. אז זה בעצם חישוב מאוד פשוט. 8%. יופי. מצאנו את הספוט הראשון. שימו לב שבספוט אני מסמן תמיד 0 לפני S, ואז את ה-T מופיע לי כאן המספר, כן? זה ספוט בין 0, בין היום, לבין עוד שנה. ספוטים תמיד מתחילים ב-0, והם אומרים לנו עד איזה תקופה. מהו הספוט של הספוט לשנתיים? עכשיו, אל תחשבו, עוד לא למדנו איך, בסדר? בואו אני רוצה להסביר לכם מה הבעיה שלנו. הבעיה שלנו שיש לנו אג"ח לשנתיים שיש לה קופון. אבל ספוט מחושב רק לאג"ח
בלי קופון. בסדר? אז כאן מה יהיה הקופון? זה די ברור, נכון? הקופון יהיה 10 שקלים, נכון? בסדר? אז יש לנו בשנה הראשונה 10 שקלים, ובשנה השנייה 10 שקלים ועוד 100. לא טוב לנו. מה נעשה? עכשיו רגע, זה הזמן להקשיב חבר'ה, מה נעשה? נשתמש בספוט שכבר יש לנו, בספוט לשנה, בשביל להוון את זרם המזומנים בעוד שנה, ונבודד אותו צידה, נחבר אותו כאילו למחיר, זה משהו סינתטי שאנחנו עושים, בשביל ליצור כאילו בצורה סינתטית, אג"ח בלי קופון, שיש בה איזשהו המחיר כפול הערך הנוכחי של זה, שווה רק לתזרים יחיד בעוד שנתיים, אוקיי? זה בעצם עבודה בשני שלבים. לוקח את זרם המזומנים בראשון, מהוון אותו בספוט לשנה שמצאנו עכשיו, הרי זה ההיוון המדויק, כן? לכל זרם מזומנים אני נותן את הספוט הרלוונטי לו. ובשנה השנייה אני אקבל 110. עכשיו אני אעשה את התהליך הסינתטי. אגב, יש ממש גופים שמתעסקים בזה, סתם שתדעו. בהפרדת קופונים מתוך הערך הנקוב, ומחירה בנפרד של הקופונים ובנפרד של הערך הנקוב. יש ממש גופים פיננסיים גדולים שמייצרים מוצרים כאלה לשוק. קוראים לזה הפשטת קופונים. יש לזה ממש מושג. לקחתי את זה, העברתי לצד שמאל של המשוואה, הנה הוא כאן. אוקיי, התוצאה שלו אגב זה 9.26 אחרי ההיוון. בסדר? ובעצם מה שקיבלתי זה בצורה סינתטית. ערך היום, ערך שהוא כאילו היום, מול תזרים בעוד שנתיים, שאני צריך להבין בספוט הרלוונטי, כי זה כאילו אג"ח בלי קופון. נשמע קצת אידיוטי, אבל זאת הדרך לעשות את זה. ככה מוצאים בצורה סינתטית את הספוט כשאין ספוטים אמיתיים שאפשר לחשב בהם לתקופות יותר ארוכות. שאלות? אוקיי, אז אם אין שאלות, יש לנו כבר את ה-8% ספוט לשנה, 10% ספוט לשנתיים, מתוך שני אלה כבר מתחילים לסרטט את הקום התשואה, שבמקרה שלנו הוא עולה. בשנה הוא 8%, בשנתיים הוא 10%. זה נקרא הקום עולה. תכף נראה בהמשך. אוקיי, השאלה השלישית הייתה, איך תראה הנוסחה לחישוב ריבית הספוט ל3 שנים, לאג"ח דומה ל3 שנים, בקופון שנתי של 10%. אוקיי, אז הנה האג"ח עם ה3 שנים עם קופונים של 10 שקלים. איך תראה הנוסחה? מקווה שכבר הבנתם את הרעיון. הנוסחה תראה ככה. 10 שקלים ראשונים מובנים בספוט של שנה, בחזקת 1. ועוד 10 שקלים הקופון השני, מובן בספוט של השנה השנייה. בחזקת 2, כי זה בעוד שנתיים מהיום, ועוד 110 בחזקת 1 ועוד הספוט ל3 שנים בחזקת 3. אם היו אומרים לי מה מחיר השוק של האג"ח הזאת, הייתי יכול לחלץ את הספוט השלישי. וככה להמשיך, ככה בונים את הקום. 3 שנים, 4 שנים, 5 שנים, ככה מפתחים את זה. אוקיי? שאלות. כן, אתה יכול כן. בבקשה לחזור איך הספוט השני יצא 10%? כן. רק החלק הזה או מלמעלה? לא, לא, רק החלק הזה, רק החלק כאילו הזה. של העברה של האגפים. כן, אז בואו אפשר אולי לעשות את זה, בואו נראה. אני בעצם מעביר את כל הסוגריים שמאלה ואת ה-90 ימינה, נכון? אני סוגריים שמאלה על ידי הכפלה בסוגריים בשני הצדדים, ואז לחלק את זה ימינה, בסדר? אז יוצא לי 110 חלקי 90.91 שווה לכל מה שבתוך הסוגריים, כן? אז 110 חלקי 90.91
שווה למה שבתוך הסוגריים, כן, 1.209, עכשיו הסוגריים הם בחזקת 2, אז אני אעשה שורש, בסדר? אז שורש של מה שקיבלתי, בואו נראה אם הוא ייתן לי לעשות את זה ככה, נתן, מגניב, יצא 1.09999, ואז ככה פתחתי את הסוגריים, ואז פשוט עשיתי פחות 1. וקיבלתי 0.099999, שאני הגעתי ל-0.10. אוקיי, תודה, השורש זה מה שהיה חסר לי, תודה. כן, מגניב. חבר'ה, עוד שאלות. כן, כשאתה אומר שאתה רוצה את הריבית ספוט, נגיד לשנה השנייה, אז בגלל זה אתה מציב את הספוט במקום, כאילו, כהריבית למטה? כן, כן, אני בעצם עכשיו התחלתי בתרגילים שבהם מתחשבים במבנה ה-IT של שערי הריבית. כך אגב תזהו את זה גם במבחן. בסדר? בהנחה ומתחשבים במבנה ה-IT של שערי הריבית, אם מתחשבים בזה אז מבינים שלכל שנה יש YTM אחר, לכל תקופה יש YTM אחר. אם נחזור לאג"ח ממשלת ארצות הברית שראינו, לכל תקופה, 2 ו10 שנים אנחנו ראינו, היה YTM אחר, נכון? אז במציאות אנחנו קוראים לזה ספוטים, בסדר? הריבית לשנתיים שונה מהריבית ל10 שנים. אני מוצא את הריביות האלה, ואז אני בעצם צריך מאותו רגע את כל אגרות החוב העתידיות שבהם יש לי זרמי מזומנים לאורך שנים, להבין בספוטים הספציפיים. אני עוד לא שם. כרגע אני צריך איכשהו לחלץ את ספוט לשנתיים, אבל לא מצאתי איגרת חוב בלי קופונים לתקופה של שנתיים. מה אני עושה? אני בונה את זה בשלבים. במציאות עושים את זה עם אג"ח ממשלתיות אגב. זו הסיבה שעשיתי את זה ככה. לא הולכים לאג"ח חברות. הולכים לאג"ח ממשלתית, אג"ח 0 קופון, כן, בדוגמה שלנו לשנה. אתה בעצם לוקח את הספוט שמצאת, את הריבית שמצאת בשנה של האג"חים מק"מ, שהוא כאילו בלי קופון, ואתה מציב אותו בשנה הראשונה בשביל להחזיר את זה, כאילו להבן את זה אחורה תקופה אחת. נכון, בעצם אתה מחפש מה תהיה הריבית, אני בודקת את עצמי אם הבנתי נכון. אתה מחפש מה תהיה הריבית עוד שנתיים, אז אתה שם, כאילו מחפש אותה, אנחנו שמים פה את הנעלם, ואתה מחזיר את זה 2 תקופות אחורה. נכון מאוד. בעצם מה אני אומר? לא מצאתי אג"ח בלי קופון לשנתיים. הדרך הכי טובה לעשות את זה, אם אנחנו מתחשבים במבנה ה-IT של שערי הריבית, אנחנו חייבים פשוט להשתמש בספוט האמיתי שמצאנו לשנה, ואז לייצר בצורה סינתטית אג"ח בלי קופון לשנתיים, שהמחיר שלה הוא 90.91, היא התחשבה בספוט של השנה, כי היא התחשבה במבנה ה-IT של שערי הריבית, והיא תיתן לי תזרים יחיד בעוד שנתיים כזה, שבו הספוט לשנתיים בחזקת 2. כי זה בעוד שנתיים. הספוט לשנה זה בעצם הריבית השנתית שידועה לנו, זה שווה לריבית השנתית שידועה עכשיו, זה אותו דבר בעצם. את מדברת על המציאות עכשיו, על מה את תחדדי לי את השאלה? כי בעצם הרי הנוסחה הראשונה פה למעלה זה בעצם אותה הנוסחה שלמדנו קודם, פשוט במקום ה-R עשית שזה ה-R ספוט, אבל זה בעצם הריבית השנתית. ה-YTM להיוון, זה ה-R להיוון, נכון, זה ה-R להיוון. קראתי לה בשם אחר בשביל לחדד שזה ספוט. הבנתי. אבל בגדול, כן, אוקיי. אתם כבר ותיקים במימון, נכון? יש לנו מיליון שמות ל-R, נכון? כל פעם אנחנו קוראים ל-R בשם אחר בשביל לעצבן אתכם. ככה זה בנוי. עוד מעט חלק מכם לומדים מימון, עוד מעט אתם תהיו אלה שמעצבנים אחרים. זה תהליך אבולוציוני כזה. אפשר עוד שאלה? כן. אז בנוסחה הזו אין לנו דרך אחרת, אנחנו צריכים לחשב את המק"מ קודם לשנה ראשונה. אם אני צריך ל4 שנים, איך אני יכול לעשות את זה? יש לי רק מק"מ לשנה, ומה? ואג"ח ל4 שנים. אתה עושה את מה שאנחנו עשינו, אבל יותר ארוך. מתחיל במק"מ לשנה. אחרי דרך הדבר הזה, איגרת חוב ממשלתית לשנתיים, אתה מחלץ את הספוט לשנתיים. אז צריך להיות נתונים לשנתיים, ל3 שנים. כן, אבל בואו נחשוב על זה רגע, אם נחבר למציאות.
אוקיי, בסדר גמור. יש לנו מחירים על אגרות חוב ממשלתיות, נכון? כולל מק"מ. כולל מק"מ, מלווה קצר מועד, נכון? יש לנו אג"ח ממשלתית לשנה בלי קופון, במציאות. ויש לנו אג"ח ממשלתיות לשנה, שנתיים, שלוש, יש לנו את הנתונים האלה, בסדר? אוקיי, הבנתי. ואנחנו פשוט בונים את זה בשלבים. אוקיי, תודה. בכיף. וזהו, ואז 3 שנים ו4, אתה יודע, אין סוף. בסדר? ואגב, רק שתראו, בתרגיל הבא, שאנחנו נעשה בעיקר בשבוע הבא, אנחנו מחשבים ספוטים, אולי נעשה את זה שבוע הבא בשביל שתיזכרו, נתחיל בלחשב את הספוטים, כי אני צריך להזכיר לכם כי יעבור שבוע, אבל התרגיל הזה נועד בשביל לחשב דווקא את הפורורדים, בסדר? שהפורוורד זה ריבית מאוד מאוד מעניינת, היא ממש אומרת לנו, חבר'ה, אם אתם רוצים עכשיו לעשות חוזה, להסכם שבו בעוד שנה תתנו הלוואה לתקופה של 5 שנים נגיד, מה הריבית שאתם צריכים לעשות בחוזה הזה, על סמך הציפיות בשוק היום. זה מה שנותן לנו הפורוורד. זה מידע מאוד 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 חשוב. ואגב, על סמך המידע הזה יש גם חוזים עתידיים שנבנים. בסדר? חוזי פורוורד, על ריביות והלוואות. זה מידע מאוד מאוד רלוונטי שהוא כולו מבוסס על נגזרת של הספוטים. נשמע מפחיד, אבל החישוב זה סתם חישוב פשוט. בסדר? זהו, זה מה שנעשה בשבוע הבא. נזכר בספוטים ובעקום, ממש נצייר עקום, נמשיך לפורורדים, נסיים את זה, ואני מניח שגם בטח כבר נתחיל מצגת נוספת. שאלות אחרונות? יאללה, סיימנו עוד שיעור מוקדם מהרגיל, תזכרו את זה אם אני לפעמים מעכב אתכם יותר. טוב, יאללה, חבר'ה, נתראה שבוע הבא. תודה רבה. תודה רבה. תודה. תודה להתראות. להתראות.